אני בהתחלה אמרתי לעצמי, היי, זה לא שווה, האקורדיון הזה עושה צלילים לא קשורים. שימו לב. יפה, נכון? אני יודע. אבל כאשר משתמשים בעוד... שומעים מישהו נושם. אז אמרתי לעצמי בקול רם. מקוריות זה אחד מהמקורות שאני כל כך מעריך. עצם זה שיש להתחשב למה שיש וקיים בעולם האנושי. ויש צלילים שמביאים לכדי מקוריות. שומעים בן אדם נושם. וזה מביא לכדי לא להיות לבד, לא להיות בדד. וזה למה מאוד מתבטא המוזיקה אצל אנשים, שהיא מאחדת לא בינך לבין עצמך, אלא יש גם את עצמך. ממליץ גם לקנות משהו שכזה. אקורדיון הזה עלה לי במבצע 85 שקל. זה הקופסה. ואו תרבוקה לדוגמה. היא עלתה לי איזה 20 שקל. זה היה כאשר הבעלים של החנות אמרו שהיא הולכת להיסגר, אז היא מוכרים הכל בזול. ואם גם לכם יוצא לראות מציאות שכאלה בזול, אז למה לא לקנות? תגידו למה לא לקנות.
ואם ירצה השם, תהיו מוכנים לכלי נגינה כלשהו הבא שיוצא לכם להתנגש בו. שמח לשתף, יוסי אלף.